תגיד כמה מילים. בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים לקבל נהג חדש. ובזכותך יש לנו עוד נהג בצוות. לא יודע, זה לא בזכותי. חלק. שם את הדבק לפני שאתה מדביק, כאילו, לפני שאתה מכניס אותו פנימה, שייכנס לבפנים. לא, אתה יכול, אתה יכול פה, פה לסדר, על הקצה. על הקצה. נפתחה פה סדנת תיקונים. מה זה שפכת פה ליטר? מה, אין פה מה לצלם, כאילו, מה אתה מצלם? יש פה מלא מה לצלם, זה פותח, זה סוגר. פותח, סוגר, סוגר, פותח, נו, זה חלק מהעניין. ויש עוד מפתח הלן כזה? יש.